גיאולוגיה וסדימנטולוגיה. כשהייתי קטן, משפחתי הייתה הולכת כל סוף שבוע לים, היינו בירושלים. ובים הייתי מסתכל כל הזמן, הייתי נשאר מאחור, מסתכל כל הים, כל הזמן על הקונכיות וכל הדברים שנפלטים מהים. ופשוט רציתי להבין מאיפה זה מגיע, איך זה הגיע. ובכלל, אני אוהב טבע, אז דרך אהבת הטבע הגעתי לתחום הזה. באגם צ'אד במרכז אפריקה, שהוא פשוט מדהים מבחינה גיאולוגית, מבחינה בעלי החיים, פשוט מקום מהמם, ואני אשמח לחזור אליו. בצ'אד, כשהיה עוצר, כי זו מדינה טוטליטרית, היה עוצר, וצילמתי, פיזית צילומים של המקום, ושוטרים תפסו אותי, והייתי 4 שעות בתא מעצר. יש כמה פינות חמד בדשאים, מתחת לעצים, עם נוף מדהים. שם שווה ללכת לאכול צהריים. אני מקווה שדברים טובים, צריך לשאול אותם. אני מניח שהם לומדים ממני איך לענות לשאלות שקשורות לתופעות השונות שקורות בטבע. להיות צייר ולעשות פיסול. שיש לי חיפושית, מודל 72, שהיא נמצאת איתי כבר משנת 96, ואני עושה את הטיולים בישראל. אני מתעסק בספורט, ובמסגרת הספורט אני רץ עם קבוצת התנדבות, אתגרים בחיפה, אני רץ עם עיוורים, מוגבלי ראייה, חלקם גם כן מאוניברסיטת חיפה. אחרי שאני אהיה באקדמיה, לעשות פיסול. ועד אז, להמשיך ולעשות את המדע בצד הטוב ביותר, ולהצליח בו. פשוט, תאמין בעצמך, תמשיך בדרכך, תדע שאם זו הדרך הנכונה, אתה פשוט תצליח בה.